טבעונות, זה באופנה. You got a choice today. When you leave this room, you can choose to be radically kind. Never to intentionally harm another animal for breakfast, lunch, or dinner ever again. You call yourself a vegan now then? Well, I suppose I am if I don't eat dairy or meat or fish, you know. I like the stuff I eat. I like the vegetables, the fruits, the beans, the stuff I eat now I like. I like it. כשאפילו ביל קלינטון מכריז שהוא טבעוני, כנראה שמדובר באמת בטרנד עולמי. פתאום כולם נהיו טבעונים. מעניין למה. משהו שהוא מאוד מאוד, כנראה, סוג שגרם לזה. מה שקורה מאחוריי. זאת אומרת, ההרצאה הזאת של הבחור הקרח והמשעשע הזה, כנראה שהצליחה לעשות משהו שלא קרה מעולם. People take a dead turkey, open up the dead turkey's ass or carve out a really big hole in their ass, take some stuffing and shove it inside their dead empty ass, and use their little dead ass as an oven to bake some bread. Somebody else's dead, empty, bacteria-laden ass to make bread? Ass bread? And people think vegans are weird because we eat tofu and rice and beans and lentils. בישראל לבדה צפו בהרצאה קרוב ל-200,000 איש. מעריכים שכ-15% מתוכם הפכו טבעונים. הכל התחיל כשהכרתי מישהו טבעוני. הסוף היה שהוא הפנה אותי להרצאה שמסתובבת ברשת. זה ככה סידר לי איזושהי תמונה מאוד מדויקת של איך בעצם האנושות מתנהגת לבעלי החיים. אני רואה בשלוש שנים האחרונות שגם בישראל זה ממש עלה. אנחנו רואים המון חנויות טבע, רשתות שגדלו. זה טרנד עולמי, היינו רואים את הביקוש לסדנאות. מהרגע שפתחתי את הבלוג, התאוצה שזה צבר, כמות הפניות שאני מקבלת, הגילוי שיש קהל מאוד מאוד גדול שצמא לאוכל טעים ולמסעדות לאכול בהן. אני חושבת שגם השפים והמסעדנים לאט לאט מגלים שלא מדובר באיזה קבוצת שוליים סערורית, אלא באמת באנשים שהם כן רוצים אוכל טוב, כן יוצאים, כן הם כוח צרכנים, כוח כלכלי. אנחנו מקבלים הזמנות גם למשלוחים וגם לאירועים מכל הקשת האפשרית. אנשים שסתם רוצים לעשות אירוע שהוא יותר בריא, או אנשים שהם, כן, זה דרך החיים שלהם. Dish me up a plate of yams for dinner and I'm a happy guy. I know how most people are though. I tell them this, they're like, but you just eat yams for dinner? I don't know, man, it's kind of weird. Okay. But somebody else's rib cage sitting on your plate isn't weird. חלק מסוד ההצלחה של יורובסקי היא היכולת שלו להפריך מיתוסים שקשורים בטבעונות. יש את המיתוס שכולנו רזים, מסכנים, חלושים אין לנו כוח להרים את היד. קודם כל זה מה את אוכלת. זה כאילו, אני לא אוכלת, אני צמה, לא רואים? אני כאילו הפסקתי לאכול. המיתוס שטבעונות זה אוכל מגעיל והוא מיועד לכל מי שאוכל קינוע, אז אנחנו מנסים לשבור את זה, כי מאוכל טבעי אפשר לעשות דברים מדהימים, המון תבשילים שמבוססים על דגנים וקטניות וירקות. אנחנו משתמשים הרבה בכל סוגי האגוזים, משתמשים בזה הרבה לקינוחים. והרבה אנשים אומרים, איך אפשר לחיות בלי עוגות, בלי כל מיני דברים. ואם יש ידע, אז אנשים קצת מורידים את הפאניקה. כמובן הכי שאין חלבון, ושאנחנו צריכים מלא חלבון בשביל להתקיים, אז אני מסביר להם תמיד מלא שמחה שא' הבן אדם כמעט ולא צריך חלבון. מיתוס השני זה עניין של הבזל. אם את אוכלת בריא, את אוכלת את הירקות, את הפירות שלך, תמיד יהיה לך מספיק בזל. זה עוד אחד מהמיתוסים שאנחנו מנסים להפריך. זה לא אמור להיות משהו שהוא מאוד יקר. עלות המזון בקייטרינג שלנו יותר נמוכה. בשר ודגים, קירור שלהם, הכשרות שלהם, היא הרבה יותר מסובכת לתפעול. כשאנשים טבעונים הם קיצוניים וסגפנים ומחבקי עצים, אני כל כך, כאילו באופן אישי, לא חושבת שאני בדיוק עונה על ההגדרה הזאת, ורוב האנשים הם באמת כמוני כמוך. חיים. חיים.